שלום לכם. פרשת מצורע מספרת על טקס הטהרה של המצורע. שבוע שעבר בפרשת תזריע עסקנו בכל התהליך של ההבחנה, תהליך של היציאה מן המחנה וההתבודדות, ואילו עכשיו הפרשה עוברת לכל תהליך הטהרה. נקדים ונאמר שאין בתורה לכהן תפקיד בריפוי המצורע. כלומר, הכהן מתפקד בהבחנה ובהגדרה שהמצורע צריך לצאת מן המחנה, את תהליך הריפוי עובר המצורע מחוץ למחנה, בפני עצמו לבד, ואילו הכהן חוזר לתפקד כשהמצורע רוצה לחזור אל המחנה ולהיטהר. בזה התורה כבר מבטלת את המחשבה שהכהן יש לו תפקיד מגי בריפוי. הכהן לא שותף שם, להפך. התהליך הוא תהליך עצמי. המצורע, כפי שכבר אמרנו בהזדמנות אחרת, המצורע עובר את תהליך הריפוי לבד. הוא עובר איזשהו תהליך של התבודדות, תהליך של אבל, אומרת התורה בסוף פרשת תזריע, בפרק י' ג' פסוק מ' ד', איש צרוע הוא טמא, הוא טמא, טמאנו הכהן בראש נגעו, והצרוע אשר בו הנגע, בגדיו יהיו פרומים, מעשה של אבלות, ראשו יהיה פרוע, ועל שפם ירתה, וטמא טמא יקרא, אולי להזהיר אנשים מלהתקרב אליו, כל ימי אשר הנגע בו יטמא, טמא הוא בדד ישב מחוץ למחנה מושבו. והאבלות הזו, שעוד נחזור להזכיר אותה היום, יש בה אלמנט של חשבון נפש, קינה על מצבו, התעוררות של המצורע לבחון איך הוא הגיע למצב הזה, אבל הכהן לא נמצא שם. והזכרנו חידוש של מורי ורבי הרב אביה הכהן, שדיבר על ההבדל שבין המזרח הקדום, שמתגלה בסיפור נעמן לבין תורתנו. במלכים א' פרק ה', נעמן מצפה שאלישה יצא יצא, הניף את ידו, והנה הצרה תעבור. משום שנעמן חי בעולם של מחשפים, של חרטומים, של קוסמים, והציפייה שנביא ישראל יעשה מה שעושים אחרים, אולי הם לא הצליחו בסיפור נעמן, והנה יבוא אלישע ויטפל בצרעת כפי שצריך. אבל תורתנו אומרת שהצרעת, שהיא מחלה, שיש לה משמעות רוחנית, צריכה להיפטר בחשבון נפש של האדם, בבדידות מזהרת וכואבת, באבלות עמוקה שבה עובר תהליך לברר איך הוא הגיע למצב הזה. והנה הוא התרפא, ועכשיו הכהן נכנס לפעולה. בואו נראה איך נראה בתורתנו, איך נראה טקס הטהרה, והוא בנוי משני חלקים מאוד בולטים. בואו נקרא. אומרת התורה בפרק י' פסוק א', זאת תהיה תורת המצורע ביום טהרתו, והוא בא אל הכהן, והנה מתחיל השלב הראשון. ויצא הכהן מחוץ למחנה, וראה הכהן מן הנרפא נגע הצרעת מן הצרוע, וציווה הכהן ולקח למטהר שתי ציפורים חיות טהורות, ועץ ארז ושני תולעת ואזוב, וציווה הכהן ושחט את הציפור האחת אל כלי חרס על מים חיים. את הציפור החיה ייקח אותה, ואז הוא לוקח עם כל הצמחים, טובל במים, ואז הוא מזה על המצורע שבע פעמים, כן? שבע פעמים, ותיהרו, ושילח את הציפור החיה על פני השדה. זו תמונה מרהיבה אם רגע חושבים עליה, ציפור שהיא אדומה מן הדם של הציפור השנייה, כל כך אדומה והיא נשלחת, ומי שמכיר את התמונה של ציפור שאף הוא מתרחקת, בעצם זה דימוי מאוד חזק של טהרה ואיזושהי יציאה של הטומאה מן המצורע אל מחוץ למחנה. כשהייתי ילד היה מצוי הרעיון הזה של שקפים, היית שם שקף על שקף. נדמה לי שהיום הדימוי היותר מתאים לעניין זה רשת של הקבלות, רשת של לינקים. הטקס הראשון שמתרחש ביום הראשון לטהרתו הוא טקס שמזכיר לנו גם את טקס יום הכיפורים באופן מאוד ברור. שני סעירים, סעיר אחד לעזאזל, סעיר אחד להשם, ובעצם שולחים, משלחים את הסעיר שעליו הטלנו את כל אשמותינו ועוונותינו, משלחים בידי שיטי אל המדבר. התמונה הזו שמשהו משולח ולוקח איתו כביכול באופן סימבולי ורעיוני את כל החטאים ביום הכיפור, נמצא בפרשת המצורע בהקשר של טומאה וטהרה. הנה הטומאה משולחת בעזרת הציפור החיה אל מחוץ המחנה. אז זה שקף אחד, או אם תרצו
לינק אחד שהתורה יוצרת, והלינק השני הוא לטהרת פרה אדומה. אנחנו מדברים פה בעצם על לקיחת עץ ארז ואזור עם תולעת שני, מונחים שמופיעים בתורה במדבר יוטד פרשה פרה אדומה, ואנחנו מזים על המצורע. אנחנו לא מכירים ביום כיפור הזעה על מישהו, אלא הזעה על הקודש, כחיתוי של הקודש. ואילו כאן אנחנו מזים על המצורע, והדבר הזה מזכיר במובן מסוים את פרה אדומה, אלא שפה מזים שבע פעמים ביום הראשון, ובפרה אדומה זה נראה שעושים טקס ביום הראשון, ביום השלישי וביום השביעי, וזה שבעת ימים, כלומר מספר שבע ניכר בימים ולא במספר ההזעות. אבל הדימויים פה הם דימויים של טהרה, של חיטוי, של איזשהו מהלך של פרידה מן הטומאה. לכאורה עכשיו הכל היה צריך להיגמר. עברנו טקס של טהרה. במיוחד אם אני מזכיר לנו שהמצורע חשוב כמת, נראה כמת, עובר איזה בגדיו פרומים, ראשו פרוע, ואז הדימוי של שבעת ימי הטהרה בפרה אדומה, הם ממש יוצרים תחושה שהטקס הזה מספק, ולא, הטקס עוד ימשיך שבעת ימים, אומרת התורה, ושילח את הציפור חי על פני השדה, וחיבס המטהרת בגדיו, ורחץ וטהר, ואחר יבוא אל המחנה, והנה זה קורה, לא. וישב מחוץ לאוהלו שבעת ימים. הטהרה הראשונה מאפשרת לו להיכנס אל המחנה. אבל היא עדיין לא מאפשרת לו להיכנס אל אוהלו. הוא עדיין לא יכול להיכנס הביתה. הוא יושב מחוץ למחנה, זה כבר יותר טוב, זה כבר התקרבות, זה כבר להיות במגע עם אנשים, בקרבת בית, בידוד חלקי היינו קוראים לזה היום. אפשר להוציא לו אוכל, לתת לו, אבל הוא עדיין לא טהור באופן שהוא יכול להיכנס אל האוהל. אולי זה מעיד על גודל עוצמת טומאת הצרעת, שמכריחה טהרה אחרי טהרה, והנה אומרת לנו התורה, ואשר מחוץ לאוהלו שבעת ימים, אז מגיע היום השביעי. היה ביום השביעי, יגלח את כל שערו, את ראשו, את זקנו, את גבות עיניו, ואת כל שערו יגלח, וחיבס בגדיו ורחץ במים, ושרו במים וטהר. היום השביעי עוד רגע נראה משחק תפקיד כפול. מצד אחד הוא חתימה של שבעת הימים, כפי שאנחנו מכירים, גם מטומאת מת. ויש בו אלמנטים דומים, והתורה אומרת שבסוף היום השביעי, אומרת התורה, וטהר. ובזה היא סוגרת מעגל עם היום הראשון, שהוא יום הטהרה הראשון של המצורע. שהרי נאמר לנו ביום הראשון וטהרו. והנה התורה מתארת את הטהרה של היום השביעי. הוא נראה יום הרבה יותר אינטנסיבי מבחינת התמונה. הוא לא רק מגלח, כפי שנאמר קודם, התורה מקפידה לומר, הוא מגלח כל שיער אפשרי. מגלח את שיערו, את שיערת ראשו, את זקנו, אפילו את גבות עיניו. נדמה לי שהתמונה היא תמונה של לידה. כתינוק היוצא מוולד אמו, הוא חוזר לאיזה, אין, על דרך הבדיחה הייתי אומר, אם היינו יודעים שיצמחו לו שיניים חדשות, גם את השיניים היינו, הוא היה צריך ממש להיות כתינוק, אבל שיניים לא חוזרות, שיער כן, ולכן, הוא מגלח את שערות ראשו בכל מקום אפשרי, כלידה חדשה, והנה היום השביעי. עכשיו הוא יכול להיכנס אל האוהל? עדיין לא. צריך טהרה, תהליך שלישי, שהוא היום השמיני. ואם אנחנו זוכרים את הרעיון, שהיום השמיני הוא מוטיב מרכזי במקרא, של שבעה ימים שמובילים אל שיא ביום השמיני. כך אנחנו פוגשים בספירת העומר, סופרים שבעה שבועות ומגיעים אל היום החמישי שהוא שמיני, או שבע שמיתות ושנת החמישים, או היום השמיני במשכן, שהוא בעצם השיא של חנוכת המשכן. מספר המדורג הזה מלמד אותי ששבעת הימים שבהם המצורע עבר תהליכים, הם במובן מסוים עדיין לא מאפשרים לו לעבור את התהליך בצורה מלאה. יש את היום השמיני שבו קוראים הדברים הגדולים. בואו נראה, אנחנו מתחילים לדבר על קרבה אל הקודש. אנחנו מדברים על קורבנות שבעצם הוא צריך להביא, מדברים על מהלך חדש. אומרת התורה, ביום השמיני ייקח שני כבשים, הוא מתחיל להביא פה קורבנות, ושימו לב שיש פה חטא ועולה, אבל קודם כל ראשון לכולם, אשם. אומרת התורה, ולקח הכהן את הכבש האחד והקריב אותו לאשם. האשם מבטא, הוא קשור לאשמה, הוא קשור לתיקון חטא, הוא נמצא בממדים של אבון והתרחקות,
וכבר ראינו שהמצורע, התפיסה של התורה, זה שהמצורע חטא, בעקבות זה הגיע למצבו, ולכן יש את המילה נגע, ויש את האשם, ויש תמונה בעצם של צורך בתיקון ההתרחקות, ולכן הוא מקריב אשם, ואומר את התורה, ולקח הכהן מדם האשם, ונתן הכהן על תנוך אוזן המתאהר הימנית, ועל בוין ידו, ועל בוין רגלו הימנית, הכהן בעצם מלווה את המצורע בתהליך ולוקח את דם האשם ומורח אותו בקצות האיברים. באוזן, בתנוך האוזן, באצבע של היד ובבוין של הרגל. אולי הדבר הזה מסמל משיכה שלמה בשמן, סליחה בדם, שהיא אפשר לבצע אותה ולכן עושים אותה בקצות האיברים. וזה הדבר הראשון. כלומר, יש בזה דם שהוא המחפר והוא נעשה. אבל התמונה הזו מיד מזכירה את משיכת הכהנים, והנה הכהן עושה למצורע פעולה שנעשתה לו. אנחנו ננסה רגע תוך כדי הקריאה לחשוב על העולם הזה של הקדשת הכהנים אל מול סיפור המצורע, אבל בסיפור המצורע יש עוד מהלכים, והנה נכנסת תמונת השמן אל תוך הדבר. אומרת התורה, ולקח הכהן מילוג השמן ויצק על כף הכהן השמאלית, וטבל הכהן את אצבעו הימנית מן השמן, ואז מה הוא עושה? ויזר מן השמן באצבעו 7 פעמים לפני השם, פעולה חריגה, בדרך כלל מזים דם ולא מזים שמן, אולי נציע בהמשך, ומיתר השמן אשר על כפו ייתן על הכהן על תנוך אוזן המתאר הימנית, ועל בוין ידו הימנית, ועל בוין רגלו הימנית, ועל דם האשם. גם זה לא מצאנו גם אצל הכהנים. זאת פעולה מאוד חריגה, אבל הפעולה הבאה די דומה. והנותר בשמן אשר על כף הכהן ייתן על ראש המתאר. זה קצת מזכיר משיכת כהנים, בעצם משיכת כהן גדול. וכיפר עליו הכהן לפני אדוני. יש פה איזה כפרה שלא נעשתה עד כה. עד כה טיפלנו בטהרה, והנה אנחנו מתחילים לטפל בכפרה. הטומאה אינה מאפשרת אפילו התקרבות אל המחנה. ולכן צריך להתחיל את טקס הטהרה ואז להיכנס אל המחנה ולעבור טקס טהרה חוזר ביום השביעי. אבל היום השמיני עוסק לא רק בטהרה, גם בטהרה, אבל לא רק בטהרה, אלא בכפרה, משום שכנראה המצורע צריך לכפר על איזשהו חטא, הוא צריך לעבור אחרי התהליך שהוא עבר מחוץ למחנה, הוא צריך לעשות פעולה של כניסה אל הקודש. וממילא ההקבלה להקדשת הכהנים פתאום מקבלת משמעות של התקרבות, של חזרה, של כניסה לתפקיד, תפקיד של אדם ישראל הנמצא במחנה. ועשה הכהן את החטאת, וכיפר על המתאר מטומאתו, ואחר השחט את העולה, ומסיים את התורה במילים, ואלה הכהן את העולה ואת המנחה המזבחה, וכיפר עליו הכהן וטהר. המילה, מושג הטהרה מופיע בעצם 3 פעמים במצורע. הוא מופיע ביום הראשון, הוא מופיע ביום השביעי, הוא מופיע ביום השמיני. ונראה שיש פה תהליכים של טהרה. טהרה שמאפשרת כניסה אל המחנה, טהרה שמאפשרת קרבה אל הקודש, גישה אל הקודש, וסיום כל התהליך בטהרה כוללת. שבעצם התורה משווה את המצורע לכהן, וממילא עכשיו ההקבלה תהיה הרבה יותר דרמטית. כמו שבחנוכת המשכן היו לנו 7 ימי המילואים והיום השמיני. ובעצם התמונה בסיומה מייצגת תמונה של חזרה, כניסה לתפקוד של המשכן. כך גם אצל המצורע יש לנו מהלך של 7 ימים והיום השמיני, ובעצם יש טקס שמתנהל ביום הראשון ודומה לו חוזר ביום השביעי, ואז בא היום השמיני ומאפשר לו את הטהרה השלמה המלאה. כשלמצורע יש אלמנטים נוספים, כמו הזעת שמן, שצריך לשאול האם היא יותר או פחות, ולעניות דעתי היא מבטאת העובדה שהמצורע פחות מן הכהן. אצל הכהן מזים את הדם אל ההיכל, וכאן מזים רק שמן לפני השם. יש משהו במצורע פחות מן הכהן, אבל קרוב אל הכהן. אם אני צועד במשעול הזה, נדמה לי שעכשיו נוצרת אמירה דרמטית מאוד, שלא מופיעה במפורש בכתוב, אבל היא בעצם נגזרת ממה שקראנו. כשקראנו את טקס הטהרה הראשון, סיימנו אותו במילים הבאות, בפסוק פרק י' פסוק ח', וכיבס המתאר את בגדם, וגילח את שערו ורחץ במים וטהר,
ואחר יבוא אל המחנה. ועכשיו מחוץ לאוהלו שבעת ימים. שוב נוצרת הגבלה לכהנים בזמן שבעת ימי המילואים, שם הם נשארים באוהל מועד, וכאן הוא יושב מחוץ לאוהלו שבעת ימים. זאת אומרת, איזו ישיבה של קבע, שבעה ימים עם הבדל מאוד עמוק. הם יושבים בפתח האוהל, והוא יושב מחוץ לאוהל. ואז אנחנו צועדים אל היום השביעי, וממנו אנחנו צועדים אל שמונת, אל היום השמיני. אבל מה קורה ביום השמיני? מה קורה אחרי היום השמיני? אם אני מדקדק בפסוק שאומר, וישוב מחוץ לאוהלו שבעת ימים, אז ביום השמיני המצורע יכול מה לעשות? לחזור הביתה, להיכנס אל האוהל שלו. ובעצם עכשיו נוצרת הגבלה מאוד מרתקת בעיניי, בין הכהנים לבין המצורע. ביום השמיני הכהנים מתחילים לעבוד את מלאכת יומם. בבואם אל הקודש, נכנסים אל מועל מועד במסגרת עבודותיהם, כהכנה של אולי המנורה, כהחלפת הלחם הפנים, או כעזרה בתוך הקודש. וגם המצורע נכנס אל האוהל. אבל לא אל אוהל המקדש, אלא האוהל הפרטי שלו, אל הבית שלו, אל המשפחה שלו. ובעצם כמו שיש טקס הכשרה, שמאפשר לכהנים להיכנס אל אוהל מועד, למלאכתם, לעבודת הקודש שלהם. יש טקס הכשרה וטהרה שמכניס את המזבח, את המצורע, אל האוהל הפרטי שלו. במובן הזה נוצרת הקבלה בין האוהל לבין האוהל. בין האוהל הפרטי, אוהל המשפחתי, לאוהל מועד, אל מלאכת הקודש הנעשית שם. והכניסה אל הקודש אומרת שכשם שאני מתקדש ומתאהר כדי להיכנס אל הקודש, גם להיכנס הביתה, אם הייתי מצורע, אני צריך לעבור כמו כהן, טקס הקדשה. ובעצם אני מעין כהן בביתי. התמונה הזו שנוצר, של שבעת הימים והיום השמיני, מייצרת מודל של חזרה הביתה. יוצרת תמונה שאומרת, בראשית יש לטפל בתומעה, ראשית יש להיטהר, ובשלב הבא צריך לעבור תהליך של טהרה, שיש בה גם כפרה, שיש בה אשם, שיש בה תהליך של הקרבת קורבנות, שיש להם יסוד של כפרה, והכפרה הזו היא כפרה בהולה, בטהרה. הטהרה הזו היא לא הטהרה של השלב הראשון, היא טהרה כבר גבוהה יותר, שהיא טהרה של כפרה, ובסיומה, אחרי שהמצורע שילח את הטומאה אל מחוץ למחנה, ועבר תהליך של טהרה ראשונה. ואחרי שהמצורע עבר תהליכים ביום השביעי, ואחר כך ביום השמיני, הוא יכול ככהן המתחיל את מלאכתו לחזור אל אוהלו, כפי שהכהנים נכנסים אל אוהל מועד. המודל של היום השמיני מקבל מטעין את פרשת המצורע במטען חדש, ונדמה לי שכשקוראים את פרשת המצורע, חשים שפרשת המצורע היא חלק מרשת שלמה של תמונות, של תהליכים, מטהרת המת, פרשת פרה אדומה, דרך מעשה יום כיפור, דרך התמונה של הקדשת הכהנים, ובעצם יש פה רשת של סמלים, רשת של תהליכים, שכשאתה קורא את פרשת המצורע, אתה מבין שהוא עובר תהליך של כניסת כהן לביתו.